אם האשמנו אותו כשותף לרצח של כל האנשים האלה, אז כמובן אנחנו צריכים לראות מה הוא עשה, מה הוא ידע, איך הוא שלח את האנשים, איך הוא גרם לכך שידע תוך תיאום עם כל משרדי הממשלה הנוגעים בדבר שירצחו את כולם, אבל צריך להראות גם שאנשים נרצחו למעשה. לכן אי אפשר, אם מאשימים אותו, אי אפשר להרשיע אותו כשותף לרצח, אם לא מראים שאנשים למעשה נרצחו, אפילו אם בזה בסוף הוא לא היה נוכח בכל אחד מהמחנות האלה, ובוודאי לא בכל הזמנים. אבל צריך לראות שהמחלקה שלו היא ריכזה את כל ההנחיות ואת כל התכנונים ואת כל התפיסה של נשים ואת כל הגירוש של נשים בידיעה שמדובר הוא בגירוש של נשים למחנות מוות וכל זה. אייכמן סיפר לנו גם שההוראה הראשונה הייתה שהוא נתן שהיהודים הראשונים שנשלחו מהונגריה לאושוויץ לפני שנכנסו לתאי הגזים הכריחו אותם לכתוב גלויות למשפחות שלהם ולחברים שלהם. וזה הוכתב על ידי אייכמן. הם היו צריכים לכתוב, אנחנו נמצאים כאן במקום קיץ נהדר שנקרא ולצה, טיולים נהדרים בסביבה, עבודה קלה רק, אבל אין הרבה מקום. אז תבואו כמה שאפשר יותר מהר. חקרתי במשפט את כל העדים על הונגריה גם. ושם פתאום ביום לפני שגמרתי, כי לקח לי איזה 4-5 ימים להביא את כל העדים, נודע לי שיש יהודי אחד בארץ שיש לו גלויה כזאת. התקשרתי איתו, אמרתי לו, תבוא מיד לירושלים. הוא בא ב-11 בלילה. אני מציין את זה כי אני את רוב העדים חקרתי בצורה מאוד יסודית לפני כן. אבל כשנודע לי עליו ברגע האחרון, ואני אף פעם לא ישנתי יותר מ3 שעות ביממה, אז כשהוא נכנס ב-11 בלילה, אז אני אמרתי לו, תראה לי את הגלויה, תרגם לי אותה מהונגרית לעברית, מה שהוא עשה. אמרתי לו, ומה שקרה למשפחה שלך, תספר לי כשאני אקרא אותך כעד מחר בבוקר. ברגע שהגענו לאושוויץ, אז נכנסו אנשים, לא ידענו מי הם, כי ממדים כאלה לא ראינו מעולם, וקיבלנו פקודה לרדת, אבל במהירות ולהישאר כל הדברים והחפצים בתוך הקרון. אז ירדנו, וזה היה בחיפזון ובקצב כה מהר שלא ידענו מה קורה. אז אמרו הגברים ימינה עם הילדים למעלה מ-14 שנה, והגברות שמאלה עם הילדים ועם הילדות. והם הנשים כבר התחילו ללכת ואנחנו עוד עמדנו ככה שפתאום נעלמו כמעט. אני עמדתי עם בני שהיה רק בן 12. אז כשהגענו והלכנו הלאה, פתאום הגעתי לאיזה בן אדם, לא ידעתי מי זה, היה לבוש במדי צבא גרמני, אלגנטי, והוא שאל אותי מה המקצוע שלי. אז אמרתי, ידעתי שזה לא מקצוע סימפטי, עורך דין, אז אמרתי, קצין לשעבר של... והוא שאל, הוא הסתכל בי, ושאל בין כמה הילד. וברגע זה אני לא יכולתי לשקר, ואמרתי, בן 12. אז הוא אמר, איפה? Wo ist die Mutti? Antwortete ich, sie ist links gegangen. Sagt er meinem Buben, also lauf nach Mutti. אמרתי, היא פנתה שמאלה. אמר לו, רוץ והשגת עמך. רוץ אחרי אמא. רוץ אחרי אמא. ואני המשכתי והלכתי אחר כך ימינה, וראיתי את הילד איך הוא רץ. וחשבתי בליבי, איך הוא יכול שם למצוא את האמא שלו? הרי כה הרבה נשים ואנשים. וראיתי את אשתי, איך הכרתי בי? הילדה שלי הייתה לבושה באיזה מעיל אדום,
והנקודה האדומה הייתה הסימן שנמצאת שם, וזה נעשה תמיד יותר קטן וקטן הנקודה. אני הלכתי ממנה ולא ראיתי אותה מעולם. לי הייתה ילדה בת 2.5 בדיוק, ואני שבועיים לפני זה קניתי לה מעיל אדום. ויום לפני זה אשתי עשתה לי צילום איתי יחד עם הילדה עם המעיל האדום. אז כשהעד הזה אמר את זה, ואני שמעתי את זה כאמור בפעם הראשונה, זה חתך לי את הגרון. אני פתאום לא יכולתי להוציא הגה מהפה. העד התאושש, חיכה לשאלה הבאה, השופטים עשו לי סימן להמשיך, הטלוויזיה הייתה עליי, ואני התחלתי לדפדף במסמכים, זה לקח אולי כמה דקות, אבל בסוף הצלחתי, עד שהצלחתי שוב להשתלט ולהמשיך. אני רק יכול לומר מאז אני יכול להיות בהתחרות כדורסל, אני יכול להיות במסעדה, אני יכול להיות ברחוב, ואני פתאום מקבל דפיקות לב, ואני מסתובב, ואני רואה איזה ילד או ילדה עם מעיל אדום ברחוב. טוב, זה סיפור קטן אולי, סיפור בנאלי, אבל בשבילי זה איכשהו מסמל את המשפט אולי יותר מאשר כל דבר אחר. אני היום מרגיש סיפוק מסוים שהמשפט את אותה המטרה שאנחנו ראינו אז בצורה לא כל כך ברורה, אבל מתוך רצון שזה יתקיים, אני רואה שהוא התקיים לחלוטין, ולא רק בארץ, לא רק הדור שהיה אז חי כבר בזמן המשפט, אבל הדור הצעיר בעיקר. אני מקבל לפעמים פניות בטלפון באופן אישי מהדור הצעיר, מתלמידי תיכון. אני מקבל העדים מחוץ לארץ. המשפט הזה היה ללא כל ספק משפט נירנברג של העם היהודי. כי גם במשפט נירנברג, אמנם זה הוזכרו הרציחות של יהודים, הוא הוזכר אפילו מספר דומה ל5.5 מיליון יהודים, אבל זה לא היה המשפט של השואה. זה היה משפט נירנברג שהקיף את כל מה שקרה במלחמת העולם השנייה. משפט אייכמן ללא כל ספק היווה את המשפט נירנברג של העם היהודי. המשפט הזה, מה שמבחינתי נראה כעיקר, זה היה הרושם שהוא עשה בארץ, בקרב הצעירים בארץ. דור שבשבילו מה שקרה ליהודים בארצות שונות בגלות, אולי היה ידוע באיזה דברים כלליים, אבל מה שהיה, מה שאירע בתקופת הנאציזם, ועל ידי אייכמן, שהיה אחד הבולטים ביותר, אולי הבולט ביותר, כלומר, אחרי האנשים שעמדו בעבודה ישירה עם היטלר, זה היה דבר גדול. הייתה התפתחות חשובה מאוד בגרמניה. סיפרו לי שהיו תמיד מורים שרצו להביא את זה לבתי ספר. והיו תמיד אנשי תביעה שרצו להגיש משפטים נגד נאצים. ובפרט אלה שהיו במחנות ההשמדה. אבל לא קיבלו תקציב, לא קיבלו תמיכה. וגם לא בשום עידוד. אלה בבתי הספר, ההורים שהיו נאצים, ודאי לא רצו שהילדים ישמעו על זה. בא משפט אייכמן, וזה בא לכל בית שעה שלמה, כל ערב, כן, במשך חודשים רבים, עד הסוף, ולכן לא עמדו יותר בדרכם. והמורים שרצו ללמד את זה, הופשר להם לעשות את זה,
וזה גרם לכך שהרבה יותר הידיעות האלה התפשטו בין הנוער שם, ואנשי התביעה התחילה פתאום פעולת שרשרת של משפטים נגד נאצים. וכל המשפטים הגדולים, אושוויץ, טרבלינקה, מיידנק, בלזט, סוביבו, כל זה היה צריך אולי להתחיל קודם, אבל לפחות זה התחיל אז אחרי משפט אייכמן, וזה חשוב ביותר גם עכשיו, שנגד מכחישי השואה, שיש לנו היום דווקא עם הדיוק הגרמני, יש לנו מסמכים רבים עכשיו, מבתי משפט גרמניים, שמתארים בפרטי פרטים, מה קרה בכל מחנות ההשמדה. ויש לנו מכחישי שואה בהמון ארצות בעולם, ויש לנו כמשקל נגדי, גם לא רק משפט אייכמן, יגידו טוב, אולי במה שהיה בישראל, הם לא מקבלים את זה, אבל מה שעכשיו יש גם כן מבתי משפט גרמניים רבים, יש הדבר הזה. וחוץ מזה, יש לנו היום, יש בכל העולם, בכל זאת, אנשים שיש להם לפעמים סמכות מסוימת לבצע מה שאייכמן ביצע. לא חשוב אם זה ביוגוסלביה, או אם זה באפריקה, או אם זה בדרום אמריקה. העובדה היום שאנשים שהם נמצאים במצב כזה, שהם יודעים עכשיו, שאם הם נכנעים לכך והם מבצעים את המעשים האלה, ואז אפילו אחרי 16 שנה, יש עדיין אפשרות לתפוס אותם ולחקור אותם ולהעמיד אותם לדין ולהטיל עליהם איזה עונש הכי חמור ביותר שניתן לבצע בארצות דמוקרטית, זה בכל זאת יצר מצב מרתיע, אני מקווה, שיכול בהרבה מאוד מקרים לגרום לכך שאנשים ירתעו מלבצע מעשים כאלה, וכל אחד מאלה זה לא רק שניצל אדם אחד, אלא יש תמיד כבר אלפים ועשרות אלפים שעל ידי כך חייהם ניצלים. מאז המשפט, גם כשהמשכתי בשירותי במשטרת ישראל וגם אחר כך, מאז אני פשוט מאוד עסקתי ועוסק בחקר תקופת השואה עד היום הזה. וכל מה שאני מתעמק יותר, וכל מה שאני קורא יותר, וכל מה שאני רואה יותר במסמכים וכולי, אני רואה עד כמה שאני יודע מעט על מה שקרה בתקופת השואה. אני אינני חי בטראומה של השואה. גם אז, טראומה, אני לא יודע בדיוק מה זה טראומה של השואה. זה שאני לפעמים מתעורר באמצע הלילה, ואשתי אומרת לי שאני צעקתי, זה עניין אחד, כי אי אפשר כאילו לעבור דף ולהתחיל איזה דף חדש, כאילו שהדף הקודם לא קיים. אבל אני עוסק כל הזמן בחקר השואה, מבחינה היסטורית. אני הצטרפתי לוועדה לחסידי אומות העולם, כדי גם לראות את הצד השני של הלילה השחור הזה שעבר עלינו, שהיו גם כן אנשים שהצילו, אמנם מעטים, אבל הצילו. כשהתחילה המלחמה, מלחמת העולם השנייה, הייתי בן 14. כשיצאתי מהגיהנום, לא הכרתי את העם היהודי כולו, מלבד מה שהכרתי באותה תקופה. רציתי להכיר את העם.